את אסף עברון אני מכיר עוד מתקופת הלימודים בטכניון, כששנינו למדנו הנדסה אזרחית, מה שכנראה מסגיר את הגיל שלנו, כי כבר עברו מאז למעלה מ-20 שנה. אסף הוא מנכ"ל חברת פורמה פרויקטים, אבל רגע לפני שנצלול לשאלה מתבקשת של מה זה להיות מנכ"ל, שווה לעצור לרגע ולהכיר את האדם עצמו. כי בסוף, כי עם כל הכבוד, כדי להגיע להיות מנכ"ל של אחת מהחברות הגדולות במשק, צריך כנראה לעבור דרך ארוכה, ולפעמים הדרך הזאת יותר חשובה מהתפקיד עצמו. פתיח ומתחילים. טוב, מה העניינים? מצוין, תודה. בערב, לאולפן פודקאסט, ברמת החייל. כן, לכבודו לי להגיע לפה. בסוף יום העבודה. כן, לגמרי, לכבודו לי להגיע לפה. חכה, אולי אתה עוד תקלל ותגיד שאתה היית. חכה בטוח לסוף הפרק. בטוח שיהיה בסדר. ראיינתי לפניך את רחל ואלעד, זוג קונסטרוקטורים, היא יועצת קרקע והוא קונסטרוקטור. זוג בענף הבנייה. גונב לאוזניי גם אפילו מאיזה חברה. אז אתה תשמע על זה, אבל רק בפרק שאנחנו נפרסם ביוטיוב. אז אני אחכה לפרק. מחכה לזה בקוצר רוח. טוב, אנחנו נתחיל ככה בשאלות לחימום הקנה, ברשותך. יאללה. עשיתי הרי בדיקה, ומכבי תל אביב. מכבי תל אביב זה אצלי בלב. מכבי תל אביב זה אצלי בלב. אני לא יודע אם אנחנו עכשיו איבדנו צופים, או שהרווחנו. נדע בהמשך, אתה אומר. כן, אבל מכבי תל אביב כדורסל. כדורגל. מה זה, אדום, צהוב, ירוק? צהוב כחול, אצלנו במשפחה. הבנתי. אני והבן שלי ביחד, הולכים לכל המשחקים של הבית. אז גם הבן שלך עמוק בזה? גם הבן, גם הבת, וגם הבן הקטן כבר. שהוא עוד לא יודע שהוא כבר... הוא כבר יודע, הוא לא כזה תינוק, זה כבר ילד בן 7. אבל זה במשפחה. טוב, דברים מעניינים. דיברנו, תאילנד. כן, תאילנד זה החופשה המשפחתית. כן, אתם מצליחים... כן, אנחנו כל שנה עושים את החופשה המשפחתית. בפעמיים האחרונות היה בתאילנד, וזה יעד המשפחתי אולטימטיבי. האמת שבתאילנד לא הייתי, בארצות הברית עוד לא הייתי. הייתי בקריית אתא, הייתי בביאליק. לך על זה שווה. האמת שזה דווקא פחות מרתק אותי. את הילדים ואת המשפחה כולנו ביחד, זה תופס מצוין. זה חשוב, תנדבר על זה בהמשך. בטיחות בענף הבנייה. בטיחות זה מחויבות ואחריות, וזה דבר מאוד מאוד מהותי בסדר היום שלנו. כן, זה מעסיק אותך לא מעט? לא מעט. יש את ממוני הבטיחות של החברה, שביחד אנחנו מתנהלים בצורה קבועה, ישיבה שבועית קבועה, וכל המעקב והניהול של זה בתוך האתרים, זה אירוע מאוד מהותי. נרחיב על זה בהמשך, אבל אתה אומר זה בנפשך. מאוד. ואם אני זוכר נכון, אחרי הלימודים, אינטל, קריית גת, מה שאני ממש ממציא. בית ספר לחיים. בתחקיר שלי. בית ספר לחיים. זה עובד נכון? כן, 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 אינטל, בית ספר לחיים. זה הפרויקט הראשון שעשיתי בביצוע. היית מהנדס ביצוע? הייתי מהנדס ביצוע. בדניה סיבוס? בדניה סיבוס, אינטל קריית גת, פרויקט מטורף, עצום, כאילו זה כל יום מבוקר עד לילה. היינו מגיעים לשם לקריית גת, בשעה 6 בבוקר בקריית גת, חוזרים הביתה בחצות, במקרה הטוב יוצאים מהאתר, מגיעים הביתה, שמים את הראש שעתיים. עכשיו אפשר לעבוד עליך בכלל. בית ספר מטורף. זה חלק חשוב מכל הקריירה שלי בהמשך. מהאבולוציה המקצועית? לגמרי. תכף ניכנס לזה, חכה, זו רק הפתיחה, חכה, אני הכנתי שאלות, אני עבדתי על זה יומיים. בסדר, אני זורם. טוב, אז מי אתה, אסף עברון? מה אתה עושה פה בכלל? איך אתה בכלל קשור לענף הבנייה, ומה באת לפודקאסט? אסף עברון, אני בן 48, גר בכפר סבא, במקור גדלתי בהרצליה, נשוי לטלי, יש לי 3 ילדים, עידן הבכור. בני כמה הם? עידן בן 16 פלוס, עמית בת 13 עכשיו בעוד חודש, ועומר הקטן בן 7. במה אשתך עוסקת? אשתי בתחום הביטוח. היא לא בענף הבנייה. לא בתחום הבנייה, אבל זה גם כן זורם לה בדם. יש לה ברירה? כן, היא בת בעלה מציק לה בטח כל היום. גם בעלה, וגם היא גדלה למשפחה של... אז זהו, תספר קצת כאן מאיזה בית אתה באת, וקצת תספר את האטמוספירה, מה אתה בכלל עושה בענף הבנייה? אני גדלתי בהרצליה, כל הזמן ברקע שלנו, אבא שלי, תומי עברון, היה לו משרד קונסטרוקטורים גדול, גם אמא שלי, תמר, עבדה במשרד, כהנדסאית בניין. אז זה עסק משפחתי שהוא הקים? עסק משפחתי שהוא הקים מאפס. מתי? מאיזה... זה כבר הרבה, זה כבר עוד לפני שנולדתי. אוקיי. בשנות ה-70. ובמשרדים יש מצב הוותיקים, הוותיקים, וכאילו היה משרד מאוד מכובד ומצליח. זה משרד פעיל היום? היום הוא כבר פעיל, אבא שלי כבר לא בחלק מהמשרד, אבא שלי כבר בפנסיה. היום יש ממשיך למשרד, ואבא שלי כבר לא מעורב במשרד.
אבל זה משרד שליווה אותי בילדות, זאת אומרת, מגיל קטן, בהתחלה הייתי עובד שם בעבודות של ממש של מזכירות. אתה במשרד, עוד לפני הלימודים? כן, אפילו ממש כילד הייתי, זאת אומרת, עבדתי שם החל ממזכירות, ולאט לאט, עוד בגיל התיכון, כבר התחלתי ללמוד ברזל, הורדת עומסים. יש כמה בניינים שאתה אומר, לא יודע בזכותך, אבל עוד עומדים? יש סיכוי, כן. יש סיכוי שהם עומדים או שהם כבר לא איתנו. וזהו, אבל הייתי הולך ובודק ברזל ביחד עם אבא שלי, מסתובב, והיו ימים קבועים שהיינו הולכים ביחד, רואה יציקות, מרגיש, זאת אומרת, זה איפשהו תמיד היה ברקע שלי, כאילו כל תחום הבנייה. ואהבת את זה גם, כי אתה יודע, לפעמים אני גם, אבא שלי גם מהנדס אזרחי, והיה לנו עסק, אז אתה יודע, יש כאלה שהתחברו לזה, אח שלי פחות אולי, והלך ללמוד אחרי זה תעשייה וניהול, אבל אתה אומר שאתה התחברתי לזה, אני לא יכול להגיד שעוד ידעתי בדיוק למה אני הולך. כן, אבל עדיין האטמוספירה. אבל ברקע, ראיתי את זה כמשהו שנכון לי. זאת אומרת, זה לא משהו שכדי, ממקום של לרצות, זה כאילו הרגשת שזה זורם. ממש לא לרצות, זה לא היה משהו של רחוק מלהיות כפייה. ואז כאילו זה התבקש שתלך ללמוד הנדסה אזרחית, כאילו איך בכלל, כן, כי אני תכננתי להיות קונסטרוקטור, ולהמשיך את המשרד בתור קונסטרוקטור, ואז בעצם, בזמני כשאני התחלתי ללמוד, אז היה או את הטכניון, או מכללה, אפילו לא זוכר איזה, עוד לא היה את כל החלופות הרבות. גם באר שבע עוד לא נפתחה אז. לא, באר שבע עדיין לא נפתחה, ולא אריאל, ולא כלום, לא היה את כל האפשרויות שיש היום. אז נרשמתי לטכניון, למסלול של הנדסה אזרחית. עשית בזמנו, זה היה שרשראות, עשית קונסטרוקציה כפולה, היום כבר זה זן אחד. נכון, נכון. היום, אחד באופן כללי, כבר היום גם הנדסי טכניון, היום זה כבר זן אחד. מעניין שאתה אומר את זה. כן, בביצוע. אני פחות רואה אבל מבחינת ביצוע, היום זה כבר... הרוב לומדים ניהול. הרוב לומדים מכל שאר המקומות, וקונסטרוקציה כפולה זה בכלל כבר זן נכחד. אבל כן, זה היה המסלול שעשינו. ולמה בטכניון? כי אתה אומר, זה מה שהיה בזמנו. זה מה שהיה. ותגיד לי, הייתה איזו נקודה במהלך קודם כל, נהנית בכלל ברטרוספקטיבה בלימודים בטכניון? נהניתי מהאווירה. מה זה האווירה? אני זוכר שלומדים קשה, נכון? שאתה גולת הסטודנטי, לומדים קשה, אבל עדיין המעבר של החיים לחיפה, הוא היה חוויה מאוד טובה. זאת אומרת, כל הנושא של להתנתק מהבית, לעבור לחיפה, לעיר אחרת. להיות עצמאי, פתאום להיות... כן, אתה כאילו גרנו בדירה, שותפים, חברים, יציאות, זאת אומרת, כאילו היה הוואי שלם מסביב. היית מאלה שלומדים ביחד, והוואי שהיית יותר סוליסט, וכן? כן, למדנו כקבוצה ביחד, היינו כאילו קבוצה של חברים טובים, שלמדה ביחד, חלקם אנחנו עוד רואים בענף, ופוגש אותם מעת לעת. מה זה בענף? וחלקם מה הם עושים? התחתנו נכון והם יצאו בענף? חלקה לא, האמת שכולם בענף, אבל לא את כולם אני... פוגש, זה בסדר, כל אחד עם המסלול שלו. מתממשק איתו, כן, בדיוק. טוב, ובמהלך הלימודים, הרגשת תמיד במקום הנכון? שהיו רגעים שאמרת, בונה, במיוחד שלמדת קונסטרוקציה. אני חושב שזה... אני עשיתי קונסטרוקציה וניהול, והיו לי לא מעט אתגרים במסלול קונסטרוקציה. כן, היו רגעים, במיוחד במקצועות של התכנון התיאוריים, שפחות התעניינתי. זאת אומרת, זה לא התחום שמשך אותי, כל מה שקשור ממש בתכנון, זה לא מה שמשך אותי. זאת אומרת, כן, עשיתי את זה מתוך מוכוונות מטרה, כי ברור לי שזה 4 שנים שאני צריך לעשות, וזה חלק מהתהליך. אבל דווקא המקצועות של הניהול, זאת אומרת, יותר משכו אותי, אבל זאת אומרת, כחלק מהמוכוונות מטרה, זה משהו שידעתי שהוא תהליך, כאילו שהוא אמצעי, זאת אומרת, זה לא הייתה המטרה, אלא אמצעי להגיע למטרה. והיום כשאתה מסתכל על זה, ממרום שנותינו, ובתהליך שעברת... מלחיץ, המילה ממרום, מרום שנותינו מלחיץ, אבל כן. אני לא יודע מה איתך, אני כבר הייתי 50, אז הכל הפך להיות יחסי. אז אתה עובד 30, אתה אומר, הבנתי, זה לא עושה לי שכל. אבל היית עושה את אותו מסלול, מבחינת מסלול הלימודים? כן, מבחינת המסלול, כי עם התחום שאני נמצא בו והעבודה, אני מאוד שלם. אני חושב שאני עושה את הדבר שהוא הכי נכון לי. כל האנשים שהם בתחום שלנו, בסוף יש איזשהו אופי, במיוחד בתחום של הביצוע, אני תמיד אומר, זה אנשים שנולדו שנייה קודם, ואנשים שהם... עם כל המשמעות של כך. כן, עם החצי הפרעות קשב, כולם כאלה תזזיתיים, כולם... אז שדרך אגב, זה לא מתחבר למסלול שלמדת, כי בדרך כלל מי שלמד קונסטרוקציה, כנראה שזה האופי שלו, והוא אוהב את זה, והוא דווקא פחות אוהב... ולראיה זה גם לא מה שאני עושה בסוף. כן, אז בגלל זה אני שואל, ברטרוספקטיבה, היית בוחר עוד במסלול מבנים? לא. זה נתן לך איזה שהם כלים לדעתך, לפחות בהתחלה, אחד כן, זה נתן לי כלים. זאת אומרת, אני חושב שכל הנושא של ההבנה ההנדסית שלי, ההסתכלות וההבנה ההנדסית, והיא שירתה אותי בצורה מצוינת, במיוחד בהתחלה,
נתן לך יותר כמהנדס ביטחון. ביצוע, זאת אומרת, כן, בכל הנושא של העבודות של השלד, וידעתי בדיוק, כאילו, כל הנושא של קריאת חתכים, ולהבין עומסים, ולדעת מה נכון, ומה אפשר לעשות, ואיזה פתרונות. זה אולי פחות לתכנן, אבל זה גם להרים את הדגל בזמן, כדי להשפיע ולחזור לקונסטרוקטור, ולהגיד לו... בסוף האחריות עלינו, כאילו, החל ממהנדסי ביצוע, אחריות גדולה, ואנחנו צריכים לדעת מתי להרים דגלים, ומתי לא, והרקע הזה של המבנים, הוא בהחלט משהו שעזר לי באותו תהליך. שאר הדברים למדתי בעיקר במהלך הדרך, גם אם זה בידע לא פורמלי, כי פשוט מצבירת הניסיון. גם שלך וגם של אחרים שסביבך. כן. אנחנו מדבר על מנטורינג וכל מי שבעצם סובב אותך, כי בסוף אנחנו לא לבד. כן. מעניין. לפני שאני ככה צולל איתך לחלק המקצועי, אנחנו עושים את פינת הקפה שלנו, מה אתה יודע? אז על מה אתה הולך? קפה שחור, נס, שוקו, תה? יש לי ברירה בענף הבנייה. אני יודע מה אתה הולך להגיד, לדעתי קפה שחור באופן מפתיע. ענף הבנייה, כן. לפני הבנייה, שתי פרפוצ'ינו כזה, פרפוצ'ינו אחר. כבר יודעים לפני שאתה מגיע גם להכין. כשהתחלתי בשטח, בפעם הראשונה שבאתי, מנהלי עבודה, ישר קפה שחור, בהתחלה עם 3 כפיות סוכר. זה ירד, היום פחות או בלי בכלל? היום 0, היום אני רק מריח ליד סוכר, זה כבר, אני לא מבין איך שותים את זה. טוב. זה חלק מהתהליך. סיפרתי שאתה מנכ"ל של חברת פורמה, פרויקטים. מי זו חברת פורמה? מה היא עושה? תספר קצת פורמה פרויקטים זה חברת בת של דניה סיבוס, חלק מדניה סיבוס. חברה שבעצם ההתמחות שלה זה כל הנושא של העבודות של מבני יוקרה, מבני משרדים, מלונות. היום עושים המון דיור מוגן. זאת אומרת, בעיקר הדברים שבוא נגיד שלא, זה לא בנייה רוויה. אוקיי. זאת אומרת, כל נושא של כאילו לעשות עכשיו 400 יחידות בנתניה, זה לא יהיה אנחנו. לא יהיה אתם. זה לא יהיה אנחנו, אבל יש היום באמת כאילו פרויקטים עצומים בשנים האחרונות. סתם תן איזה דוגמה לאיזה פרויקט שאני מכירים. בתחום של המגורים, אנחנו מבצעים היום, יש פרויקט שהוא בשותפות יחד עם אלקטרה בנייה, פרויקט דואו, שזה מגה פרויקט בתל אביב, 2 מגדלים של 54 קומות, מרכז מסחרי עצום. שאתם קבלן ראשי ועושים את הכל מקצה לקצה. קבלן ראשי מקצה לקצה. אנחנו עומדים עכשיו להתחיל גם את סמל צפון, שזה השלב השלישי שאותו אנחנו מבצעים לבד. יש לנו פרויקט שאנחנו מתחילים עכשיו גם באיינשטיין של חג'אג', גם כן פרויקט עצום, אותו דבר. כל הפרויקטים המיוחדים והגבוהים והמורכבים. כן, בתחום של דיור מוגן, יש 2 פרויקטים שהם עכשיו לקראת סיום, שזה אורנים, שזה גם כן... זה בראשון, על החוף. כן, בראשון על החוף, מבנה גם כן דיור מוגן עצום, גדול, עד 120, פרויקט במודיעין, תחום של הדיור מוגן גם כן גדול. הנושא הזה של הדיור מוגן, זה גם התמחות לדעתך, או שזה כמו לבנות פרויקט אחר? יש בזה בהחלט התמחות, כי זה יותר דומה למלון באופי של הניהול. מבחינת ריבוי המערכות, מבחינת מה? זה גם ריבוי מערכות, גם כל הנושא של שטחי הציבור, זה כולל היום, יש מסעדות, יש מטבחים, יש... כאילו עירוב שימושים, זה הכל כולל הכל באותו מבנה. זה הכל כולל הכל, זאת אומרת שיש את המגדל עצמו, זה דירות. זה החלק הקל. כן, זה בהחלט החלק הקל, אבל, ובכלל זה פרויקטים שמצומים בשטחים, זאת אומרת, זה פרויקטים של 60, 70, 80 אלף מטר, זאת אומרת, זה פרויקטים מאוד מאוד גדולים, התחלנו לפני כחודשיים עם מגדלי הים התיכון, גם כן עוד מבנה של דיור מוגן של 470 יחידות, פרויקט עצום. איפה? באור יהודה, פרויקט עצום, וגם כשעכשיו ככה בחודשיים, התחלנו לפני כחודשיים. בסוף יש לנו גם מבנה משרדים, אחד מהם אתה קצת מכיר, עם חברת בסר שסיימנו, בסר שסיימנו הראשון, בסר ראשונים, כרגע מבצעים בעיצומו את בסר 1000, שזה גם כן פרויקט מגה פרויקט, מבנה שלד מאוד מאוד מורכב, בשלבים סופיים שלו השלד. בקיצור, בית משוגעים באופן מפתיע, ובטח בתור מנכ"ל, אבל לפני שאנחנו קופצים לזה שהיית מנכ"ל, אתה עברת בכל זאת דרך ארוכה ומעניין, תספר קצת על האבולוציה של איש מקצוע, שהופך להיות ממהנדס ביצוע, למנכ"ל של חברה מאוד מאוד משמעותית. כמה חבר'ה יושבים תחת הפורטפוליו שלכם? יושבים תחת, או שזה עובד קצת שונה? אחד, זה עובד קצת שונה, כי בעצם רוב המטה שלנו, הוא מטה משותף הוא מטה משותף עם דניה סיבוס, יש רפרנטים בכל המשפטית, קבלני משנה, בקרה, זאת אומרת, כל הנושא של גם החזקה, הכל יושב בעצם... שאתם חולקים בעצם את אותו מטה, כן, יש רפרנט, כן, מקבלים שירותים בעצם עם כל המטה של דניה, שזה כאילו חברה באמת, שזה מפלצת שיש לה את הכל. וזהו, ובעצם כאילו, נחזור רגע שנייה לתהליך. כן.
שזה האינטל קריית גת אפילו, כשאני חושב. סליחה, ברגע שסיימתי את הלימודים, אני הייתי עדיין מוכוון למסלול של להיות קונסטרוקטור במשרד של אבי, ובעצם אז ככה רציתי, לפני שאני מתחיל, חשבתי שזה יהיה מאוד נכון שאני קצת אעבוד בשטח. ואז התחלתי בהתחלה כמפקח בפרויקט שאותו ביצעה דניה סיבוס, אני הייתי בחברת חפציבה. מה שהייתה. כן, שהייתה, אז... היא עדיין, חפציבה רק לא רלוונטית כבר. כבר פחות רלוונטית. היינו מבנה מגורים, שעבדתי כמפקח, וזה היה במהלך הלימודים? בשנה האחרונה, ככה בסיוף של העבודות, עבדתי כמפקח, ערכתי את השטח, התחברתי להכל. להתחיל לדבר בשפה. מי ששם ניהל את הפרויקט זה רן פרידמן, שהיום הוא משנה למנכ"ל בדניה, שככה גם התחברנו תוך כדי התהליך, ואז הוא אמר לי, עזוב אותך מהפיקוח. בוא תתחיל לעבוד ברצינות. בוא אלינו. איך נדבר על זה גם דרך אגב, זה מאוד מעניין. בוא אלינו לדניה, ואז התחלתי כמהנדס ביצוע באינטל, שכמו שדיברתי קודם, שזה באמת היה בית ספר לחיים. אחרי זה המשכתי את המסלול בדניה כמהנדס ביצוע, מנהל פרויקט, אחרי זה מנהל פרויקט בכיר, שזה מנהל פרויקט, בעצם כאילו יש, בשיטה בדניה, זה שיש היררכיה, כי רוב החבר'ה סך הכל צעירים, אבל תחת כל, מעל כל אחד יש בעצם מנהלים. שזה מנהלים, זה מנטורינג, זה יותר מזה. לא, זה יותר מזה, זה לא מנטורינג, זה ממש ניהול. זה ניהול, אבל בסוף זה ניהול. אבל בסוף בעצם לכל אחד יש מישהו מעליו, זאת אומרת, מהנדס ביצוע יש מעליו מנהל פרויקט, למנהל פרויקט מעליו יש מנהל פרויקט בכיר, מנהל פרויקט בכיר מעליו יש מנהל אזור. אגב, זה גם קשור לגודל של החברה, לעוצמה, החברה קטנה לא יכולה להתנהל ככה. כן, עמותת שליטה היא בלתי אפשרית, לא יכולה לעשות, היום בדניה מבצעים כ100 פרויקטים, אפילו יותר לדעתי, זה כבר חצה את 100 פרויקטים, בביצוע במקביל. במקביל, וזה ברובם זה פרויקטים עצומים, היום אני זוכר בזמנו שרק התחלתי פרויקט של 60-70 מיליון שקל. הכל הפך להיות יחסי. 60-70 מיליון שקל, היה פרויקט גדול ומכובד. והיום זה כבר 400 צפונה, זה כבר נהיה במרכאות באלן אהלן, אבל זה בהחלט פרויקטים מורכבים. זהו, ואז בעצם עבדתי כמנהל אזור בדניה, וב-2016 בעצם עברתי לפורמה כמנכ"ל. בפורמה לא עשיתי... הייתי מנהל אזור בדניה, ובאז עברתי לפורמה כמנכ"ל, שאז בזמנו גם הייתה קטנה יותר, ושם אז התחלנו את כל התהליך של העבודה בפורמה כמנכ"ל. לפני כ5 שנים, גם נוספה לי עוד איזושהי תחום של פעילות שמאוד ריתק אותי, זה נושא של ניהול הפעילות היזמית בדניה. בכובע של המנכ"ל של... לא. אוקיי, בנוסף? בתוך קבוצת דניה, בעצם דניה סיבוס זה קבוצה, שיש בה הרבה חברות, המון פעילויות. אז עוד זרוע בעצם? עוד זרוע, זה הנושא של ניהול של פעילות יזמית, שזה היה התנסות מרתקת. בעצם אפשר לך לראות את כל שלבי הפרויקט, כן, גם הייזום, מהצד השני, כן, פתאום לגלות להפוך אקסל של נתונים, להתחיל לתכנן אותו, ליזום אותו, וגם לגעת פתאום בעולמות השיווק. כשבעצם הכלים שהבאת מהביצוע הם מאוד משמעותיים ודרמטיים כדי להשפיע על שלב התכנון, זה נראה לי פרספקטיבה מאוד מאוד חשובה למישהו שמגיע מהביצוע לעבוד ביזמות. זה יתרון עצום. זה יתרון עצום. יכול לתת דוגמה? למה? זאת אומרת, לייעל את הביצוע, ולראות שהבניין, זאת אומרת, גם יש כל מיני דברים בחזיתות, לפעמים יכול להיות איזשהו משהו שהוא מאוד מאוד זניח, והמשמעות שלו בעלויות היא מטורפת, והוא מיותר, ובסוף, זאת אומרת, אף אחד לא... אז כל מיני דברים עשינו בעניינים שהם מאוד הצליחו, היו יעילים, טובים. זאת אומרת, זה מאפשר לך להרכיב משקפיים של איש שעובד בביצוע, אבל להשפיע על הפרויקט או בשלב היום. וגם אחר כך, במשך התהליך שהפרויקט מתבצע, אז אתה מבין את השפה. אתה יודע בדיוק... כן, אי אפשר לעבוד עליך. כן, לא, וגם זה לא עניין שלה. לא, אתה יודע מאיפה זה מגיע, ההחלטה מגיעה. כלפתור, גם אתה מזהה את הבעיות הרבה יותר טוב. אני, בכלל באופן כללי, תמיד שכל איש, גם אם זה מפקח, יזם, ברגע שהוא פונה ומדבר, אני מרגיש מקילומטר, את השפה ואת... אם זה בן אדם שדרך בשטח כאיש ביצוע, או לא. זאת אומרת, זה משהו שאני חושב שכל אחד לא משנה מה המסלול שהוא מתכנן לעצמו, כדאי שהוא בשלב כלשהו, יעבוד, כי באבולוציה המקצועית, יעבוד בביצוע. אתה אומר שחשוב, קודם כל, למדת בכלל קונסטרוקציה, שזה גם לדעתי עוד איזשהו נדבך ו-added value. גם חשוב. אבל אתה אומר שבאבולוציה המקצועית של אנשי המקצוע, לאו דווקא מהנדסים, חשוב מאוד לעבור את שלב הביצוע. שזה להיות כנראה מהנדס ביצוע. כי שלב בביצוע, אתה יודע באמת מה קורה.
כי המפקד... נכון, בסוף כולם תומכי לחימה. לא תמיד יודע בסוף בקצה איך זה מתבצע. מי שהזמין ברזל ומי שעשה... הוא האיש שיודע הכי טוב. אי אפשר לעבוד עליו. נכון. הוא מכיר את הכל, וכל פינה בבניין, וכל דבר, הוא יודע בדיוק מה יש שם, כי הוא עושה את זה. ואז תהיה מנהל גדול או מפקח, אתה אומר, אחר כך יש, זה תפקידים מצוינים, כי בפיקוח זה תפקיד, זה לא שלא ישתמע, זאת אומרת, זה באמת כל התפקידים המצוינים, אבל אני חושב שבהתחלה... לא לדלג על השלב הזה. לא לדלג על השלב הזה. טוב, מעניין, איך נראה יום טיפוסי שלך? סתם, אני חושב על זה, מתי אתה קם בבוקר? כי דיברתי איתך, בואו נראה אותך. השעון מצלצל ב5:30. כל יום? כל יום השעון מצלצל ב5:30, התארגנות, שעה 6 באוטו. אז אתה ב6:30 בעבודה כבר? 6:30 בעבודה תמיד, לרוב אני משתדל לפתוח באתר. להתחיל את היום באחד מהפרויקטים? כן. בסוף הנושא הזה כי מה חשוב לך? אתה לא יכול לנהל בשלט החוק. זאת אומרת, אם אתה לא יודע בדיוק מה קורה, ובקשר עם כולם, ומריח את הבעיות, ושותף, ומסייר ברגליים. זה חשוב לך שהחבר'ה שלך ירגישו שאתה איתם. זה מעבר לזה, זה גם לי חשוב. מרגיע אותך? לא, כי אתה בסוף, אם אתה מתנהל בשלט החוק, אתה פתאום יכול להיות מופתע מאוד, שהדברים זה לא מה שאתה חושב שקורה. זאת אומרת, עצם זה שזה כל דבר אתה ראית, אני רואה שאתה גם אוהב את זה. אתה גם לא מנסה להתחמק מזה, יש הרבה מנהלים שדווקא לא רוצים, יש להם רוצים את הדשבורד שלהם, ולראות את זה באזור סטרילי, זה גם אופי שלך. לא, זה גם אופי שלי, וגם אופי של החברה, של קבוצת דניה, זאת אומרת, זה כל הניהול, זה ניהול, כולם... על רצפת הייצור, זה לא... גם רונן, רונן גינסבורג? רונן גינסבורג, סליחה, לי זה מובן מאליו. כל הזמן זה סיורים, זה גם, אגב, זה 6:30. מה רונן היה, כשאני חושב על זה, כשאנחנו סיימנו ללמוד, ואתה היית מהנדס ביצוע? הוא אז היה סמנכ"ל הנדסה. בדניה סיבוס? בדניה סיבוס, אבל פרויקט אינטל היה פרויקט מאוד מהותי, והוא היה שם גם כן כמעט כל יום, ובכלל מי שנהיה זה בזמנו נחזור לשנייה, מנהלי הפרויקטים שם, זה היה גם, זה היה רן פרידמן וזמיר ביטן, שהיום זה משנה למנכ"ל וסמנכ"ל הנדסה בדניה, ומהנדס ביצוע מקביל אליי, זה היה יוסי ממן, שהיום הוא מנכ"ל אלומדניה, זאת אומרת בעצם ככה, משם איפשהו ככה כולנו... מאוד מיוחד, שכל כך הרבה שנים אנשים נשארים. אותה חברה, בטח עם הדור החדש, אני חושב לכם לדבר על זה שמחליף כל... בכל ההנהלה המורחבת של דניה, אני חושב שכמעט כולם, זה מיוחד, נכון? אני מהצעירים, אני עכשיו 20 שנים בדניה, בקבוצה, זה אומר המון, מעניין. ואני מהצעירים. זאת אומרת, באמת כולם שם זה מעל 20 שנה במערכת, וכולנו גם, אפשר להגיד, גדלנו ביחד וצמחנו ביחד, וזה ניכר. זאת אומרת, זה ניכר שיש שפה משותפת. ותגיד לי, בדרך הארוכה הזאת שעשית, יש איזושהי תכונה או איזושהי יכולת לדעתך שככה עזרה לך לעבור את התהליך הזה, זה בסוף דרך ארוכה ומאוד משמעותית, והאמת שמאוד תובענית, בטח בעולם הביצוע. כן, אני חושב שאני איש של אנשים. וואלה. זאת אומרת, כן, זאת אומרת שזה... מההיכרות שלי, אגב, אני מאוד מתחבר לזה, בסוף זה הכי חשוב, זה הנכסים, כן, זה האנשים שלנו. כן, כי אנחנו בסוף, משפט של רונן, זה תנער את כל דניה הזה, בסוף מה שנשאר זה אנשים. כן. זה הנכס הכי חשוב. אנחנו לא חברה של נכסים, אנחנו לא חברה, פעם היום יש קצת מנופים וזה, אבל זה לא המהות של... אבל הנכס הכי יקר זה אנשים. הנכס, בסוף זה חברת ניהול, בסוף אנחנו חברת ניהול, שאנחנו עסוקים בניהול אנשים, זה נכון בניהול קבלנים, זה נכון ביחסי אנוש אל מול היזמים, אל מול הדיירים, בסוף יש המון ממשקים שקשורים ביחסי אנוש. אגב, זה בכלל קשור להנדסה, זה מיומנויות אחרות לגמרי. זה מיומנויות אחרות לגמרי, והרבה פעמים יכול להיות מישהו שהוא מהנדס מצוין, אבל בלי יכולת לתקשר, וזה פשוט לא עובד. זה פשוט לא עובד. אני רואה אנשים שנופלים על זה, כי בסוף יש מזמין, אם אתה תסתכל אחורה ותראה שמאחוריך אין צבא, אז אתה לא רלוונטי. אתה לא רלוונטי. זאת אומרת, אם בסוף אתה... אי אפשר להיות סוליסטים בעולם. אתה יכול להיות... זה לא, אתה יודע, זה לא טוטלי שאפשר, אבל אתה לא יכול להיות במצב של, כאילו, בן אדם שלא סופר אף אחד ומתנהל רק במייווי ולא מתקשר. זה לא עובד, כי צריך להיות שאנשים... אתה צריך גם לסחוף אנשים אחריך, אתה בסוף צריך להביא את הנושאת מטוסים הזאת ביחד לחוף מבטחים, זה לא שאתה... עכשיו, עוד פעם, יש גם לפעמים נקודות שבהם האיש של אנשים לא לגמרי עד הסוף עובד, כי בסוף כמנהלים, ובמיוחד בנהלים בכירים בהמשך, יש רגעים קשים שאתה צריך לקבל החלטות קשות,
וגם פחות נעימות. ובהחלט לא נעימות. אתה גם את זה צריך לקבל, זה כמנהל לגמרי ציפייה כזאת. לא, זה משהו שהוא מחויבות שלך כמנהל, אבל בסוף ברמה, זאת אומרת, אם אתה רק נטו איש של אנשים, אבל אין מה לעשות, צריך לקבל גם החלטות. במיוחד בתפקיד מנכ"לים. כן, יש הרבה פעמים החלטות שהן לא נעימות, וזה יכול להיות כאילו, עוד פעם, של שיבוצים, של פרידה מאנשים. זה מגיע לפתחך גם עולמות כאלה של שיבוצים שיבוץ זה חלק מהותי של, זאת אומרת, שיבוץ של אנשים, כי כל הזמן... זה פאזל מאוד מאוד מורכב ודינמי. כן, כן, כן. תכף נדבר על מילואים, וזה בכלל מטורף. עכשיו שאני חושב על האינטנסיביות ועל התפקיד התובעני שלך, אתה מתגעגע אולי קצת להיות מהנדס ביצוע, להזמין ברזל ולריב עם הפועלים? יש רגעים מאוד קטנים, שבהם לפעמים אתה אומר, וואי, זה... לא יודע אם בכך במהנדס ביצוע, בנהל פרויקט, אבל לפעמים אתה יכול לראות איזה מישהו ברחוב, ואתה אומר, וואלה, כן לא עכשיו כאב ראש לבן אדם הזה. יש לו כאב ראש אחר. זהו, בדיוק, זאת הנקודה. בסוף, אחד עם כל החבילה, אני לא מתחלף עם אף אחד, עם כל החבילה. זה תובנה חשובה, הכל בסדר, גם אם השעון שלך מצלצל, הכל בסדר. עם כל החבילה בסוף, אני לא מתחלף עם אף אחד. במקום הנכון ובמקצוע הנכון, אבל איך אתה בכל זאת ככה מתמודד עם ימים שאתה יודע, לפעמים דברים תקועים, ולפעמים זה לא הולך וזה לא עובד, זה בסוף התמודדות יומיומית. יש בהחלט ימים כאלה שבהם זה לא מעט ימים כאלה. שתכננת, אבל בסוף שמתכנן, ובסוף יש המון בלת"מים, והמון, זאת אומרת, כמעט כל היום יש לנו כל מיני צרות ובעיות שאנחנו צריכים לנהל ולפתור, ולפעמים אתה נכנס לאיזשהו פינה שמשהו שלא נפתר, לפעמים גם יש רגעים... אתה מצליח גם לשחרר? יש רגעים שבהם אני גם אומר לעצמי, בהקשר הזה, איזשהו נקודה מסוימת, תחזור אליה מחר. כדי שאתה תהיה בשביל שהוא יתמודד עם זה לא, גם, הרבה פעמים זה גם כדי שאני, לפעמים יש משהו שפתאום אני אומר, רגע, סתם אולי אני נעול משהו, ואני נסתכל על זה מחר בבוקר, אחר כך לפעמים קורה שזה פשוט נעלם מעצמו. ברור. זה גם הרבה פעמים קורה שבסוף למחר בבוקר, האירוע פשוט עבר לו, ולפעמים גם מחר בבוקר אתה פתאום איזושהי תובנה, ואתה מסתכל על זה, ואז יש פתאום רעיון לפתרון, וזה יסתדר משהו שיום קודם ננעלת ולא הצלחת להסתדר איתו, קח את האוויר, תבוא אל זה שוב פעם למחר, אי אפשר לדחות את זה יותר מדי, כי בסוף הכל דינמי והכל חייב לקרות, אבל זה בסדר, לפעמים קח אוויר. אתה אומר, אבל לקחת את זה למחר, זה אומר שאתה לוקח את זה איתך בלילה ולמיטה, מה, כאילו בסוף התפקיד הזה גם גובה מחיר, יש לזה, אתה יודע, תכף מדבר על איזון עבודה בית, אבל אתה כל הזמן סביב זה. כן. זה לא שהגיע סוף שבוע, וזה לא שהגיע 8 בערב. התפקיד שלנו, אין לנו לוקסוס של סגירת טלפון. שלא לענות. אין לוקסוס שלא לענות. גם ועוד פעם, כל נושא של, גם בחיי משפחה, זאת אומרת, העובדה שאם פתאום צריך משהו בבית בבוקר, צריך לתאם את זה איתי מראש, כי בגלל שאני, עוד פעם, כמו שאמרתי, שאני יוצא ב-6 בבוקר, אז אם יש איזה משהו שצריך לעשות ב-8 בבוקר, אז משהו שלתאם... ברור, צריך להכניס את זה ליומן. שכאילו, כן, להכניס ליומן, וזה משהו שעוד פעם, שאני משתדל מאוד להיות מעורב, אבל זה להכניס ליומן, וגם כשנוסעים לחופשות, אף פעם בעצם הראש הוא לא באמת בטוק. אתה לא יכול להרשות לעצמך שהוא יהיה כזה. כן, גם עוד פעם, כי אתה מרגיש שזה שלך... גם בקיץ, עוד פעם, כמו שאמרנו קודם, שהייתי בתאילנד, אבל בסוף, כל הזמן אתה עדיין עם המיילים ועם הטלפונים. בגלל האחריות, כי אתה מרגיש שזה שלך, כי זה גם האופי שלך. זהו, בדיוק, זה אני. זאת אומרת, אני לא, אין סיכוי, גם פיזית אי אפשר. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות במצב שאתה... טוב, תעדכנו אותי עוד שבועיים, תעדכנו אותי עוד שבועיים, מה קורה? כי זה משפיע מיד. כן, ויש דברים, וצריך להחליט דברים, ולהיות מעורב. אז איך אתה בכל זאת מאזן את הטרלול של עבודה בית? לא, אני חושב שזה דבר, אחד זה דבר שאני גם, אתה גם אוהב אותו. זאת אומרת, בסוף זה גם משהו שאתה מרגיש נחוץ וחיוני. שהוא דווקא מעצים אותך, ודווקא אתה מרגיש טוב. כן, זאת אומרת, החלק הזה, אני לא חושב שהייתי, זאת אומרת, אם אני רואה מישהו שוואלה, לאף אחד לא משנה עכשיו מה קורה איתו ומה הוא עושה, נראה לי שזה, זאת אומרת, לא, אופה, כמובן שלפעמים באיזשהו שיא הקרייסס אתה מת, וואי, רק תנו לי עכשיו לשבת באיזה בית קפה, להתעלם מהכל, ולהתעלם מהעולם, אבל מצד שני, אם זה, אתה יודע, זה נחמד בנקודות מסוימות, ואני בגלל זה מאוד משתדל לשלב בחיים שלי. איך אתה עושה את זה? איך אתה מכניס ליום? איך אתה אוכף את לא, אז גם יש לנו כל מיני שגרות, זאת אומרת, כל יום חמישי בערב, אחרי שנסיים זה גם יקרה,
זאת אומרת, יש לנו קבוע, זמן יחד אני ואשתי יוצאים כל יום. זה ביומן, אתם אוכפים את זה לא, בשני הצדדים? זה לא ביומן, יום חמישי בערב, לא צריך לשים את זה ביומן, אבל זה בנוהל, וזה משהו שהוא, זה מאוד חשוב לי, ואני מאוד כיף לי, וזה טוב. וגם הנושא של חופשות עם הילדים, וגם כל הנושא של, יש להם נקודות כאלה של, או של פעילויות, משחקים של כל מיני פעמים, בכדורגל, אם יש משחק, לבוא לאימון הבן שלי, אז יש את היום שזה נגמר ב-6, אני בא קצת קודם, ולראות ככה את הרבע שעה האחרונה שלו באימון, זה כיף. אתה גם מפרגן לחבר'ה שעובדים אצלך להתנהג? כן, אני אומר להם שאני, גם אשתי עובדת קשה בדיוק כמוני, שנינו כל הזמן מסביב לשעון סביב העבודה, אבל עדיין יש לי יום בשבוע מהרגע שהילדים נולדו, שזה כבר 16.5 שנים, עד היום יש לי יום בשבוע שבו אני בשעה 4 בבית, אוסף כאילו את הבן הקטן, ובזמנו כל פעם מי שהיה בזמנו הילדים הקטנים שהיינו צריכים לאסוף, נמצא עם הילדים, עם המשפחה, זה משהו שהוא אחד צריך, כי בסוף אנחנו אנשי משפחה. באופן מפתיע, אני אומר שיש גם משפחה, אתה אומר בכל זאת. וזה דבר שהוא מאוד חשוב לי, ובהחלט כאילו זה דברים שאם מה שצריך לעשות, הכל מעורב מאוד. מה מעסיק אותך כמנכ"ל? מה רוב היום ככה מעסיק אותך? האנשים, הפרויקטים... יש את השגרה, אבל מעבר לשגרה, בסוף הנושא של, כל הזמן הנושא של צבר פרויקטים. של להביא, כאילו, של תזרים פרויקטים, שגם זה גם חדשים וגם... לדאוג כל הזמן למעגל הזה, שבעצם אתה לא יכול להיות במצב שעכשיו יש איזשהו חלון, או פעם זה רחוק מלהיות המצב, אבל כל הזמן צריך, כל הזמן... זה גם להכניס חדשים, זה גם... כל הזמן לגדול ולגדול ולעשות, ושיהיה עוד פרויקטים ועוד פרויקטים. זה אומר ללכת ליזמים, זה אומר לגשת למכרזים. כן. כל הנושא של הקשר עם יזמים, וכל הזמן אנחנו במכרזים ובתהליכים ובפגישות, זה כל הנושא של הבאת העבודה, זה חלק מאוד מהותי וחשוב. כל הנושא של תזרים מזומנים בפרויקטים, גבייה, זה משהו שהוא מאוד... זה לצערי תרבות רעה. זה תרבות קלוקלת, וזה משהו שבסוף קבלנים קמים ונופלים. לגמרי, הכסף אם הוא לא מגיע בזמן, הוא לא רלוונטי. יש חברות שלכאורה באוויר היה להם כסף, לא בגזל, כסף שהם הרוויחו ועבדו, וחשבון מאושר והכל זה, אבל בסוף אבל הוא לא הגיע בזמן. אבל לא משלם. אז הנושא של תזרים מזומנים זה חלק שהוא מאוד מאוד מהותי, ונושא שכל פעם של הניהול אנשים. ניהול אנשים זה... איך אתה מחליט מה דחוף, מה חשוב, איך אתה מתעדף בריבוי המשימות האלה? על מה אתה שם פוקוס? הרבה מזה זה הניסיון והלזהות עם הזמן, בהחלט ייתכן שבשלבים הראשונים שרף יותר זמן. שאתה יותר יעיל היום בלעשות חלק מהמשימות? וגם אתה משתדל להיות עטוף. וגם לשחרר לאחרים. במנהלים טובים, וגם בגישה בכלל, אני משתדל תמיד לתת את החופש לכל המנהלים תחתיי. ברור לי שאני גם לא יכול, בסוף אני לא מנהל הפרויקט שבכל קצה, וכל בן אדם יש לו את האופי שלו, אז אני לא יכול עכשיו להגיד לו, פה אתה מחליט ככה, פה... אני צריך לוודא שהכיוון... אתה רוצה לעזור לו, אבל לא לייתר אותו. לא לייתר אותו, כי אם אני מייתר אותו, והוא הופך להיות מסורה, אז הוא גם לא... גם הוא עצמו לא ירגיש שהוא שווה, וגם לא תהיה לו משמעות אל מול כל הצוות שלו. זה ממש מנטורינג, זה מעבר ללתת תמיכה, זה גם לדעת איך לגשת לכל אחד, ומה מעצים אותו, ומה מפעיל אותו. כן, כי בסוף כל אחד, בסוף הוא בן אדם, עם חבילה, זה עם הצערה בבית, זה עם האופי שלו. ואתה משתדל לראות את זה. משתדל לראות את זה, ומשתדל גם להתאים גם את עצמי בסוף לאופי של אותו מנהל פרויקט, כדי שבסוף נצליח כולנו יחד. באמת איפה עובר הגבול בין ניהול מעורב לחונק? זאת אומרת, איך אתה יודע באמת, שאתה לא too much, כי לפעמים אנחנו נגררים, זה נוח לנו, אנחנו רוצים לטפל בזה, זה אפילו מרגיע אותנו, ואתה אומר, אבל לא, תן לו רגע להתבוא, תחזור אליי מחר, חזרת על זה, דיברת על זה. יש את הצמתים שבהם אנחנו נכנסים ממש לעומק, איפה... שאתה חייב להיות מעורב, שבהם אני פתאום רגע, מה עם ההזמנה של הדלת הזאת בממ"ד, מה קורה איתה? ויש מקומות שבהם יושבים, תוכנית עבודה, לראות שהכל בכיוון, ושאתה רואה שהכל בסדר, אתה יכול לשחרר קצת לראות שהאתר הזה עובד. אתה חייב תמיד לעקוב ולראות גם על כל ההתנהלות של חוזים, לוחות זמנים שהכל קורה. אבל במקומות האלה, אני לא בהכרח אכנס עכשיו לרגע, את התבנית הזאת הרמת כבר או לא הרמת.
ויש נקודות שבהם הפרויקט הוא עכשיו בשלב קריטי, או שנוצרה איזושהי בעיה, שבהם אני כל יום יגיע לאתר, כדי לראות וביחד להניע ולפתור את הבעיות האלה. ובסוף גם בצמתים, אני חושב שיש משמעות לזה, אני רואה בזה משהו חיובי, שברגע שאתה רואה, שאתה מעורב ונמצא, זה נותן... לתת דוגמה. כן, זה נותן עוד איזשהו... שאתה לא אמרת והלכת. הבעילות מובנת לכולם, וגם קבלני המשנה נרתמים, ובסוף כאילו יש משמעות לזה, כי הם מבינים שאם אני נמצא ומתקשר אליהם פתאום בצורה יומית, אז הם מבינים שזה משהו חשוב, וגם הם נרתמים בצורה יותר טובה. אבל בסוף האחריות היא אצלך. אתה בסוף המנכ"ל, זה בסוף עוצר אצלך. כשהייתי מהנדס ביצוע, אז אני תמיד אומר, אבל יש גם את המנהל פרויקט. כשהייתי מנהל פרויקט, אז יש לי את המנהל אזור, ואז יש לי את הסמנכ"ל. אצלך, זה נעצר. זה לא שאתה לא יכול לא לקבל החלטה. נצטרך את זה גם לא נעצר עד הסוף, כי בסוף... בסדר, נכון, יש עוד אנשים. יש עוד אנשים, אבל בסוף זה גם, זה דבר חיובי, וכל החיים שלי, זאת אומרת, תמיד חונכתי ללקיחת אחריות. זאת אומרת, אף פעם, תמיד כל דבר שיש, אני מסתכל אצלי. אתה לא מתכסה תחת מייל של מישהו אחר. לא אכלו לי, לא שתו לי, ולא מחפש את כל האשמה בעולם, אלא תמיד מנסה לפתור מה אצלי. זאת אומרת, זה ככה מי בעדות, בצבא, בהמשך. זאת אומרת, תמיד מסתכל על עצמי, ובדבר הזה, אז בגלל זה איפשהו מובן מאליו, כל הנושא הזה שהאחריות היא שלי לטוב ולרע. זה מובן מאליו. אתה מעדיף שיהיה לטוב, אבל זאת אומרת, גם לרע זה חלק מהמשימה. יש בהחלט... ניהול כמו ניהול, אז צריך גם לקבל החלטות, גם אם פחות נעימות, צריך לקבל אותן. בהחלט. תגיד לי, בעולם הזה, תכף נדבר על המלחמה ועל מילואים, איך, כאילו יש כל כך הרבה אי-ודאות, במיוחד בשנים האחרונות, גם מילואים, גם פועלים, גם חומרים, יש... אז כמו שאמרת... לאן זה לוקח אותך? במיוחד 5 שנים האחרונות. 5, עם הקורונה גם, נכון, אנחנו בתקופה... הקורונה היה אירוע מטלטל בזמנו, ובעצם... באותן נקודות, גם של הקורונה, גם היום של המלחמה, שיכול להיות שהסתיימה אצל כל מיני אנשים, אבל מבחינת האנשים שמגויסים, היא בהחלט לא הסתיימה, זאת אומרת, עדיין זה בצורה מסיבית, כי בסוף אנחנו בנויים על כוח אדם ניהולי צעיר. זאת אומרת, זה כוח אדם שעושה המון מילואים. זאת אומרת, גם אני אישית עשיתי עד גיל 42 מילואים, כמה שבועות בשנה, אבל זה לא היה קרוב אפילו למה שקורה היום. זאת אומרת, יש היום, אני יכול להגיד על אתר מאוד מאוד גדול, שממש התחיל חודשיים לפני המלחמה, היה שם צוות גדול, אתה מסתכל בקובץ שיבוצים, אתה רואה רשימה מכובדת של אנשים, אבל בסוף נשאר שם עוזר מנהל עבודה אחד, וכל השאר יצאו לכמה חודשים. ואיך אפשר להתגייס, איך אפשר להיכנס כל אחד צריך לנעליים של מישהו אחר, אפילו תחתיו, זה כאילו מאוד קשה. כולם נרתמים. זאת אומרת, אני וכל אחד, וגם אתה לוקח מכל אתר ומשלים, כולם עבדו בדפיציט, כל האתרים. היזמים מבינים את האתגר הזה? לקחו חלק בזה, מבינים? כי גם... בסופו של דבר רובם כן. בסופו של דבר, במיוחד בתקופת המלחמה, גם עם רוב היזמים הגענו לסך הכל להבנות, כי בסוף כולם מבינים שזה מגה אירוע, זה מגה אירוע שאף אחד לא יכול היה לצפות, ובטח שלא את ההיקף ואת הנגיעה של זה בכל תחום בחיים שלנו. זה נכון בעובדים, זה נכון בפועלים, זה נכון בחומר, זה פשוט בכל התחומים. כל חזית מלחמה. זה היה קשה מאוד. אגב, זה לא נגמר, אתה אומר. לא, במבחינת מנהלים. אתה רואה לאן, כאילו אתה מרגיש אבל שזה הולך לכיוון חיובי או שאתה... אחד קטונתי, אבל אני עובדתית רואה את כמות המגויסים. שזה עדיין מאוד מעסיק. עדיין כמות המגויסים, ועדיין, זאת אומרת, גם אם מישהו עכשיו הוא נמצא, אז הוא מחזיק צו לעוד חודש וחצי, ואז שהוא יצא לחודש וחצי. איך מנהלים את התשבץ ואת ה... זה מורכב, וזה היה פעם. יש חורים. אני לא יכול להגיד אין כסף, אין בסוף איזשהו אוקוס פוקוס, שבשיא המלחמה הגענו מצב של 30% מגויסים. זאת אומרת, אתה בא הבוקר בעיר אחד, ו30%, וזה בסוף הכוח האדם הכי משמעותי שלך. זה המנהלים הכי משמעותיים. זה כמובן משפיע על הקבלני משנה, זה משפיע על הרבה דברים בשרשרת הערך של הפרויקט. כן, ואז גם המנהל באותו מועד, עם כל העובדים הפלסטינאים, בבוקר בעיר אחד, פשוט סגרו, הכל נחתך, ואז אתה צריך להתחיל לחפש תחליפים, וגם כשאתה מחפש את התחליפים, מנהל הפרויקט בדיוק מגויס. היה תקופה מורכבת, ועוד פעם, היום זה לא באותה עצימות, היום אין ספק. כבר היום הרבה יותר מיושב,
אבל זה עדיין לא מאחורינו, האירוע הזה. ותגיד לי, עם כל המורכבות הזאת שאתה מציג, חבר'ה שמתעניינים, לומדים, או בתחילת דרכם, איזה טיפים של אלופים, לחבר'ה שמסתכלים, אתה יודע, אני גם בכלל, החבר'ה הצעירים היום שחסרי סבלנות, עוד לא התחילו לעבוד, 200 סמנכ"לים, 200 מנכ"לים, 200 מקבלים רכב צהוב וגדול, אני לא יודע אם אין צניעות, אני לא יודע, אתה מתחבר לה, מה הקושי שלך? גם אני במהלך הדרך, קודם כל תעשה, זו הייתה הגישה שלי תמיד, זאת אומרת, גם כשהייתי מנהל פרויקט, והיה שלב שקודם ניהלתי כבר כמה פרויקטים, ועדיין לא הייתי מנהל פרויקט בכיר. אז קודם כל, עדיפה, כאילו, כל דבר שהיו לי, שנתנו, שהכל, שאבתי אליי. קודם כל, תעשה. תעשה, תהיה סקרן. כן, קודם כל, כל הזמן, בשלבים הראשונים, כל דבר שאתה לוקח, אתה לומד יותר, ופתאום ברגע שאתה עושה כבר כמה פרויקטים, גם מכפלת הידע שלך גדלה. כי פתאום אתה בבת אחת מלראות אירוע, לנהל אתר אחד, בבת אחת אתה רואה 2-3 אתרים. בכל מיני שלבים. אז אתה כבר מחכים הרבה יותר, בקצב הרבה יותר גדול, ובתוך העולם של הניהול אתה כבר מנהל צוות יותר גדול, ואחר כך כמנהל אזור הרבה יותר גדול, וכל הזמן זה גדל. סבלנות, זאת אומרת, כל קיצורי הדרך, בסוף זה חור. חור מקצועי? זה חור מקצועי אי אפשר לבלף, אי אפשר לבלף בזה, אני רואה את זה. זאת אומרת, אם מישהו קפץ מהר מדי, זה חסר. זאת אומרת, מישהו שלא סיים את הפרויקט עד הסוף, רואים את זה. אגב, זה בדרך כלל לא קורה, אנחנו בדרך כלל מצטרפים לפרויקט באיזשהו שלב, זה מאוד מאוד יוצא דופן, אם מישהו מגיע בשלב של החיסוף ומוסר בטופס באישור. אבל מנהל פרויקט, אני מדבר כרגע בתחום של המהנדסים. דרג ניהול ביניים. הנושא של לעשות פרויקט עד הסוף, לאו דווקא, לא בהכרח חשוב מההתחלה. אבל להגיע לסוף, ולמסור את המוצר הזה? ולמסור, זה הדבר הכי חשוב, כי בסוף, פרויקט ברגע שאני, בכל פרויקט עשיתי אותו תמיד עד הסוף, ותמיד עם המסירות, ואני זוכר שבפעם הראשונה, בפרויקט הראשון שביצעתי, אחרי אינטל, כי אינטל זה פרויקט ציבורי, וגם זה תהליך קצת שונה, אבל בפרויקט המגורים הראשון, יש כל מיני דברים שאתה חושב, זה בסדר, זה לא ישימו לזה, אבל בסוף שאתה מבין שאתה יכול לספר לעצמך סיפורים, רגע אחרי זה מגיע הדייר. כל דבר שוויתרת לאיזשהו קבלן משנה, ושקצת החיפוי ככה, הפינה לא יפה. תחזור אחורה וביומיות. ואמרת לה, וכמדס ביצוע צעיר, חשבת כן, הפינה לא יפה, אבל יאללה, אבל זה בסדר. בסוף אי אפשר לבלף, בסוף כל דבר, ואז רק מי שמסר, יכול להבין. יודע את הדבר הזה, ואז בפרויקט הבא הוא מבין, והוא יודע את זה, והוא יודע שהוא לא יכול, זאת אומרת, זה נחמד לרוץ ולקדם, אבל אם זה לא טוב, לא יעזור לך, אתה תחזור, אגב, זה לא קורה בכל חברה, יש חברות שעברת פרויקט, עכשיו יש מחלקת בדק שאין להם בהצלחה, אבל ברגע שמחזירים אותך ואתה... גם בדני יש מחלקת בדק מאוד גדולה, אבל בסוף אחד מסירת הפרויקט, ותיקון כל ליקויי הפרוטוקול, הוא באחריות של צוות האתר. מדהים. רק אחרי שהסתיים תיקון ליקויי הפרוטוקול, הפרויקט מועבר לבדק. אוקיי, ואז זאת אומרת, חברה, הבדק, זה לא, זאת אומרת, זה מחלקת הבדק בדניה, לא לוקחת אליה את הפרויקט. עד שיש אפס ליקויים זה לא אפס, אבל לפחות, בטח שתיקון כל ליקויי הפרוטוקול, כי בסוף, בתחום שלנו, וגם יש בדק ויש אחריות, זאת אומרת, אף פעם המילה אפס, ולא נגמר. המילה אפס היא לא רלוונטית ולא קיימת, אבל עד שלא תוקנו כל ליקויי הפרוטוקול, והפרויקט יושב והכל לא עובד, צוות הביצוע נשאר שם. וזה דבר מאוד חשוב. טוב, אז אם מדברים על זה, אז יש לנו את פינת הפאק-אפס. יש לך איזה משהו שככה אתה מסתכל עליו, לא ממקום של ביקורת, אלא שעשית, אולי הצליח פחות, ומה למדת ממנו, ואולי הצלחת אפילו להפיץ את בשורת הידע הזה. יש לך איזה... בתקופה שבפרויקט שהייתי מהנדס ביצוע בפעם הראשונה, זאת אומרת, ישר אחרי אינטל, זיהינו שיש איזושהי שקיעה במרפסת, ואז בעצם התחלנו לבדוק את זה, וראינו שבעצם הפועלים, יש שם איזשהו קיר דגל שהחזיק את המרפסת, ואז ראינו שפועלים שם חתכו את הקוצים, וכי התבנית לא נסגרה, וברגע שבמקום, אז מהר, כדי לסגור מהר את התבנית, הפועל כנראה בקצה, חתך את הקוצים וסגר... זה הקורה עולה במרפסת שנכנסת בקיר? כן, כאילו הקיר. כן, ואז בעצם הפועל לא נסגרה תבנית, חתך את הקוצים, ובעצם אז הקיר, ואז המרפסת התנתקה. אבל בעצם הדבר הכי חשוב, זה שמזהים כשל. זה לא לעצום עיניים. לא לעצום עיניים, וכמה שזה לא נעים ברמה אישית, כאילו שמשהו קורה אצלך בפרויקט,
זה דבר שברמה... או שיש לנו אחריות כאנשי מקצוע, להרים את הדגל ולהשפיע בזמן. כן, אבל אני אומר, החוכמה זה, זאת אומרת, למחול על הגאווה. לגמרי, אגו. וכן, כי זה... להגיד טעיתי, בוא נטפל בזה, ולא ניפגש בזה. ועוד פעם, וישר, איך שזה קרה, הפכנו את התקליט, מיד טיפול מלא עם סריקות רנטגן, וגם בכל המרפסות, בכל הקומות למעלה, ועשינו טיפול מלא, כדי לוודא שהאירוע הזה הוא בעצם לא מתפתח למשהו אחר, ובאמת, כאילו, הכל נגמר בצורה שקטה, טובה, וכבר 20 שנה, והכל בסדר, אבל הכי חשוב שברגע שיש טעות ומתגלה טעות, טעות יכולה לקרות. ב100 פעולות שאנחנו עושים בכל שעה, אי אפשר שלא תהיה טעות. טעות, תקלה, הכל יכול לקרות. החוכמה זה שברגע שאחד, מן הסתם לא להתרשל ולהיות, אם זה משהו שקורה כל הזמן, אז זה כבר לא טוב. אבל אם קרה משהו, להרים את הדגל ולעדכן את המערכת, כי יש מערכת גדולה וחזקה שיודעת. זה גם למידה פנים-ארגונית, זה משפיע... אבל כן, ולטפל עד הסוף, כי בסוף זאת האחריות שלנו. לגמרי. יש לנו הרבה אחריות. בהחלט. טוב, מגניב, היה כיף. למדנו. כל יום לומדים משהו חדש. תודה רבה שבאת. תודה רבה לך שאירחת אותי. אולי ניפגש בעוד פרק בהמשך, אין לדעת. בשמחה. היה כיף.